שאלה אחת, הממשלה טרם החליטה וטרם ציירה מפות של גבולות השלום. עמדתנו שאנו נכונים למשא ומתן ללא תנאים מאיזה צד שהוא, אין פירושה שאין לחברי ממשלה דעות או עמדות בנושאים שונים. אולם בעת המשא ומתן יהיה כל צד רשאי להביא את עמדותיו. לשאלה 2, אני חוזרת ומביעה את דעתי כי הוויכוח בינינו ובין שכנינו אינו על שטחים אלא על עצם קיומנו. אילולא כן, מדוע לא הסכימו מדינות ערב לחתום עמנו שלום במשך קרוב ל-20 שנה כאשר היינו בגבולות 1967?